של תמר איתנו לעונה הזאתי. אוקיי, כשתמר עוזבת כבר כמה שנים, אנחנו יודעים שמסתיים הקיץ. הקיץ מסתיים, בדיוק, מסתיים את העונה החמה, נשים לסתיו, עוד רגע חורף, וכל פעם אנחנו נפגשים ואנחנו אומרים לתמר שהיא באמת מגיע לה את כל התשבחות היא המדריכה העובדת הכי מסורה שיש, הכי מקצועית שיש, הכי מקצועית, גם הכי יפה, הכי יפה. רגע, אל תדעו. הכי טובת לב, נבונה. אין מה לעשות, תכף היא תגיד לנו מה התוכניות שלה, אבל היא תחזור בקרוב ועוד פעם אנחנו נתגלגל. בינתיים אנחנו נצטרך להסתדר בלעדיה, זה יהיה קשה. יש לנו מחליף, סתם סלם הבית. תמר בחרה אותו, לא אני. רצתה את שיהיה מישהו סנג'ר. זהו, מרגש, לי זה מאוד מרגש הקטע הזה. לי יהיה קשה הרבה יותר בלעדיה. אני לא יכול להוריד את המשקפיים, מצטער. להוריד את המכנסיים, לא הבנתי. וזהו, תמר, אנחנו מאוד אוהבים אותה. והמון המון תודה על החודשים האחרונים. זה המולדת הבאה שלי. אני לא יודע איך אז ככה, אני רוצה להגיד לכם תודה. אתם באמת, אתה פתחת את We are Family סף פלמחים, שזה באמת נכון. אני מרגישה ככה, אני לא מרגישה שיש לי... אני מרגישה שאני יכולה לבוא לכל אחד מכם ואתם תעזרו לי, אתם תהיו לידי. כיף לי איתכם תמיד, אתם תמיד עושים לי מצב רוח טוב כשהמצב רוח פחות טוב, נכון יום? לפעמים זה קורה. שיונתן מעצבן, אני בעיקר כשיונתן מעצבן. שום דבר לא חלק. ואני מקווה מאוד שתהיו שם בשביל באטר, בשביל יונתן. אנחנו נביא לו הרבה באטר. כי אני גם כן, אני אתגעגע לך. היי, תראו, שיר הבא. שאלה, אפשר תמונה עם הסלט? אז אני חוזרת במאי, תחילת מאי, ויכול להיות אפילו לפני. אז... עכשיו בצרפתית. ואז אנחנו נעשה חנוכת בית לפני בקיבוץ. avec moi ce soir. רגע, אני לא. יש אנשים שלא הבינו את הבדיחה, דחוף תודה רבה. ואני רגע, בשלג. אני רוצה להוסיף כמה מילים. ברור. מדוזה, דף, ענן קל בשמיים. ים. כמה מילים. ברשותך יורם, אתה אני רוצה אפסיק להגיד לצלם. משהו? אני כן. אני רואה שאתם דקדק שם. אז אני רוצה להגיד משהו על תמר. אני בא מוקדם בבוקר פה, ואני רואה אותה, איזה עובדת מסורה. מהנשמה, מהלב, כאילו דואגת לכל אחד. פשוט מאוד לב אחד גדול. כן. משהו מיוחד. אני לפעמים רואה אותה בערב לפני. אנחנו מפסידים לפעמים היא בגדול. בערב לפני, כבר מנקה פה מסביב וזה. אנחנו עובדים ערב לפני, אתה יכול לצחוק, אבל אנחנו עובדים ערב לפעמים לפני. אני רואה אותה מגיעה 3 ימים לפני. משכנתה דשא. מדברת עם הים. מי שרוצה ללמוד לעשות סקי, מוזמן לדבר עם תמר. פעם ראיתי אותה מגיעה 3 שנים לפני. בבל טורן. וקחו את הטלפון שלה, את הוואטסאפ, תקבעו את השיעורים. שווה. זה מצלם בשני הכיוונים? אז למה אתה עובד עליי פה? אין פה פס. זה ה-360 מעלות? גלית, הילד מאוד קשור אליי. לא צריך לעשות ככה. לא, זה טוב, אני אוהב שהוא קשור אליי.
אני שוקל לקחת אותו הבעיה איתי. שזה עולה לענן. אפיק? זה ישר